שלום לכולם. השבת, שבת פרשת דברים, הפרשה הראשונה של ספר דברים, אבל זה גם שבת חזון. זו השבת שלפני תשעה באב. והיום בשיעור, שאני אתחיל אותו מפרשת השבוע, אבל נחבר את זה לעניין של תשעה באב. כמו שאתם רואים, הכותרת כאן זה שנאת חינם. וננסה להסביר, להבין את המושג הזה. השיעור של היום יוקדש לעילוי נשמתו של אמיר ניסן בן יצחק ונושי, עליו השלום, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. היורצייט שלו זה השבוע, וכן הרצאה זו תהיה מוקדשת לעילוי נשמת רבקה בת אסתר, עליה שלום, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, שיום פטירתה גם כן חל השבוע. הפרשה שלנו, פרשת דברים, משה רבנו מזכיר בפרשה, הוא בעצם עושה סקירה, כמו שכתוב, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, ו... הוא עושה סקירה, הוא בעצם מוכיח אותם, מסכם בעצם את 40 השנה שהם היו ביחד, ומזכיר שם את האירועים המרכזיים שהיו, כאשר מתוך כל הדברים שהוא אומר, אני רוצה להתמקד בעניין של חטא המרגלים. הוא מזכיר את חטא המרגלים במהלך הפרק. הוא מציין ש... הייתה בקשה לשלוח מרגלים, והוא נענה לבקשה, והוא שלח את המרגלים, וכשהמרגלים חזרו, אתם לא רציתם בשורה התחתונה לעלות לארץ. לא רציתם להיכנס לארץ ישראל. יש פסוק מאוד מאוד עוצמתי ונורא, שמופיע בפרשה הזאת בהקשר לחטא המרגלים. אבל אני רוצה, לפני שמראה את הפסוק הזה, לחזור לשם ולחבר כאמור את פרשת השבוע ואת האירוע הזה לתשעה באב. פרשת דברים תמיד נקראת בשבת שלפני תשעה באב. בפרשה הזאת גם משה רבנו מזכיר את המילה איכה. איכה אשא לבדי, תורככם ומסעכם וריבכם, ועל כל העניין הזה של איכה יש שיעור שלם שנתנו בשנים שעברו, אולי יותר מפעם אחת. הגמרא במסכת תענית, המשנה במסכת תענית אומרת, מביאה רשימה של דברים שקרו בשני ימים שהם ימים לא טובים בלוח השנה העברי. וזה י"ז בתמוז ותשעה באב. אז המשנה מביאה רשימה של דברים. אנחנו רק נזכיר חלק מהדברים, חלק מחמשת הדברים הרעים שקרו בתשעה באב. בזמנים שונים בהיסטוריה, זאת אומרת בתקופות שונות בהיסטוריה, אבל תמיד בתשעה באב. אז המשנה אומרת שחמישה דברים רעים הראו את אבותינו בתשעה באב. זאת אומרת בהיסטוריה היהודית יש חמישה דברים שהתרחשו בתאריך הזה שהיו דברים מאוד מאוד לא טובים. הדבר הראשון מבחינה היסטורית שקרה בתשעה באב היה... תשעה באב היה יום שבו חזרו המרגלים משליחות הריגול שלהם בארץ, כשמשה רבנו שלח אותם לרגל את הארץ לפני הכניסה לארץ. המרגלים חוזרים מקץ 40 יום, ו-40 היום האלה נגמרים בתשעה באב, ומדווחים את הדיווח הנגטיבי, מוציאים את דיבת הארץ רעה, והתוצאה הייתה, כך מתואר בפרשת שלח, בספר במדבר, העם מקבל את דברי ה... מרגלים, המרגלים נחלקו, הם היו 12 מרגלים, 10 המרגלים אמרו שלא כדאי להיכנס לארץ, זה בעצם יהיה מצב של התאבדות לאומית, כי אנשי הארץ מאוד מאוד חזקים, ואנחנו לא נוכל להם, ואם נלך לשם אז בעצם אנחנו נושמד. יהושע וכלב, שני המרגלים האחרים, אמרו נכון, אנשי הארץ חזקים, אבל הקדוש ברוך הוא איתנו, והקדוש ברוך הוא יכול הכל. וזה היה בעצם חטא המרגלים. החטא היה שעם ישראל, ותראו את הפסוק, הנה הפסוק שמצוטט כאן בגמרא במסכת תענית דף כ"ט, העם כעם, כל העדה, קיבלו את דברי עשרת המרגלים. ובכו, כך כתוב בלשון הפסוק, בואו נראה.
ותישא כל העדה, הפסוק הזה הוא פסוק בספר במדבר, פרשת שלח. ותישא כל העדה, ויתנו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא. הם בוכים בלילה שאחרי חזרת המרגלים, שהיה תשעה באב. אומרת על זה הגמרא בתענית, דף כ"ט, אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אותו היום תשעה באב היה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני קובע לכם בחייה לדורות. קצת אני אסביר את זה כי זה דבר עמוק וראוי להרבה יותר רחבה, אבל זה לא הנושא שלנו היום. הנושא שלנו היום זה שנאת חינם. אבל שימו לב שיש פה משהו שמחובר לזה, שנקרא בחייה של חינם. מה בעצם כתוב כאן? ויבכו כל העם בלילה ההוא, למה הם בכו? כי הם חשבו שבאמת, אם הם יעלו לארץ, הם יושמדו. הם בכו בשל כך. הבכי הזה היה בכי לא מוצדק. זה נקרא בכייה של חינם. בכי לא מוצדק. אמר להם הקדוש, למה הוא לא היה מוצדק? מכיוון, בגלל הטענה שטענו יהושע וכלב. שכחתם שהשם איתנו? אם השם בתוך המשוואה, אז אין בעיה שאנשי הארץ חזקים יותר מאיתנו. השם יותר חזק מהם. הם הוציאו את השם מתוך המשוואה, ואז נוצר מצב שברור לגמרי שעלייה לארץ תהיה התאבדות, ואז הם בוכים. והבכי הזה היה בכי לא מוצדק. כי הקדוש ברוך הוא כן איתנו. והקדוש ברוך הוא, אם היינו עולים, הוא היה מכניס אותנו לארץ, והיה משמיד את האמורי כשם שהוא השמיד את המצרים. לכן הבכי הזה היה פייק, פייק בכי. בכייה של חינם, בכייה ללא הצדקה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם פוחדים, אתם לא רוצים להיכנס לארץ, אתם לא תיכנסו לארץ. כל הדור הזה, כל העדה, כל הדור הזה, שהוא יצא, הדור שיוצא ממצרים, לא ייכנס לארץ. אני אשאיר אתכם במדבר 40 שנה, כל אנשי הדור הזה ימותו, ורק הילדים שלהם ייכנסו לארץ. אבל כאן כתוב הרבה יותר מזה. אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה לדורות, אקבע לכם. ויש פה קביעה. ביום הזה יקרו במהלך ההיסטוריה דברים שיגרמו לנו ברמה הלאומית, ברמה של העם, לבכי מתמיד ביום הזה. ואכן, הבית הראשון, הרבה שנים אחר כך, בערך 850 שנה, יותר, 890 שנה, מאז חטא המרגלים, חרב הבית הראשון בתשעה באב. מקץ 490 שנה לחורבנו של הבית הראשון, כי יצאנו לגלות של 70 שנה, אחרי זה נבנה הבית השני, הוא עמד על מכונו 420 שנה, כלומר מקץ 490 שנה נוספות, חרב הבית השני באותו יום בדיוק, בתשעה באב. וזאת הבכייה לדורות. קרו עוד כל מיני דברים, ביתר חרבה 52 שנה אחר כך, בדיוק בתשעה באב. נחרשה עיר ירושלים על ידי הרומאים כדי שלא יישאר לה שריד בתשעה באב. חמישה דברים רעים קרו את אבותינו בתשעה באב. אוקיי, כל זה מה שמתואר בפרשת שלח, הבכי שמתואר שם והגמרא במסכת תענית. ועכשיו אנחנו מגיעים לפרשת דברים, לספר דברים, לפרשת דברים. וכאמור, משה רבנו בסוף 40 שנה במדבר, ב-37 הימים האחרונים לחייו, אוסף את העם, אלה הדברים אשר דיבר משה, זאת פרשת השבוע שלנו, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, והוא עושה איתם סקירה על הדברים, והוא מגיע לתיאור של מה שקרה בחטא המרגלים, והוא מוסיף שם פרט נוסף. כי בעוד שבספר במדבר כתוב באופן כללי, ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא, בספר דברים יש פירוט של מה הייתה התגובה של העם, והפירוט הוא נורא והיום. בואו תראו את הפסוק. הנה הפסוק בספר דברים, פרשת השבוע שלנו, פרק א', פסוק כ"ז. אומר משה, ותרגנו באוהליכם, ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. ותרגנו, רש"י אומר, לשון נרגנות,
טרוניה לא מוצדקת, לשון הרע כזה, דבר לא נכון. אתם התאספתם באוהליכם ואמרתם. ושימו לב מה הם אומרים, זה לא יאומן. ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אני אתרגם את מה שכתוב פה, כי אפשר לקרוא את זה ואפילו עוד פעם ועוד פעם, ולא להבין לגמרי עד כמה הדבר הזה נורא. מה הם אומרים? אני אגיד לכם מה הם אומרים. השם הוציא אותנו ממצרים. כל האנשים האלה היו שם, הם ראו את זה. הם ראו במו עיניהם את 10 מכות מצרים. הם ראו במו עיניהם את קריאת ים סוף. הם ראו איך הקדוש ברוך הוא משמיד בעצם כלכלית את מצרים במהלך כל המכות, כולל הברד וכולל הברד, הרבה, השחית את הכלכלה של מצרים. מכת בכורות הרגה את כל בכורי מצרים. הצבא המצרי כולו הושמד בקריאת ים סוף, לא נשאר בהם עד אחד, כל הצבא המצרי. מצרים נהרסה כליל, כליל. הם ראו את זה בעיניהם. וכתוב אחרי קריאת ים סוף, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. ואז באו המרגלים ואמרו מה שאמרו, והעם הבין או חשב שאכן זה מה שיקרה, הם יעלו עכשיו לארץ ויושמדו. מה הם אומרים? הם אומרים, אתם יודעים למה השם הוציא אותנו ממצרים? למה הוא עשה את כל הניסים המדהימים האלה של 10 מכות מצרים, של קריאת ים סוף? למה הוא עשה את כל זה? כי הוא שונא אותנו. מה? כי הוא שונא אותנו. לכן הוא עשה את זה. תראו את הפסוק. ותרגנו בו עליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. כלומר, הייתה פה תוכנית מחושבת מצידו של הקדוש ברוך הוא, ככה הם אמרו, לעשות ניסים מדהימים, להוציא אותנו ממצרים, להטביע את כל הצבא המצרי, להרוס את כל ממלכת מצרים, כדי להביא אותנו כעם לארץ כנען, כדי שהכנענים ישמידו אותנו. זאת הייתה התוכנית. על זה הם בחו. זה לא יאומן. זה לא יאומן. זה מזעזע לחשוב איך אפשר שאנשים שראו את כל מה שראו, אגב, הם לא ראו רק את זה, לא רק את 10 מכות מצרים, לא רק את קריאת ים סוף. הם ראו מעמד הר סיני, הם ראו מן שיורד להם כבר שנה. הרי המרגלים נשלחו שנה אחרי יציאת מצרים, קצת יותר. מן שיורד להם כל יום. ומחלקל מיליונים של אנשים. כל יום. כל זה, הם מאשימים, מגיע משנאה. כאשר כל זה מתוכנן כדי שבסופו של דבר הוא יביא אותנו למלכודת המוות שנקראת ארץ כנען, ושמה ישמידו אותנו האמורי. הדברים האלה לא נתפסים. אי אפשר להבין איך מישהו יכול להגיד דבר כזה, וזה לא מישהו, זה כל העדה. כל העדה. בואו נראה את רשי. אומר רשי, ותרגנו, מה פירוש המילה? לשון הרע, וכן דברי נרגן. אדם המוציא דיבה, אדם רע שכל הזמן מחפש להגיד דברים לא טובים. אומר רשי, בשנאת השם אותנו, כך אתם אמרתם, והוא היה אוהב אתכם, אבל אתם שונאים אותו. משל הדיוט אומר, מה דבליבך על רחמך, מה דבליבי עלך. וכאן רשי מביא את המדרש כמובן, שמגלה לנו דבר מאוד מאוד עמוק, שהוא יהיה המהות של מה שנרצה לדבר עליו היום, וזה המושג שנקרא שנאת חינם. הם מאשימים את השם, אמרנו בצורה שזה נשמע מופרך לחלוטין, אי אפשר להסביר את זה בשום אופן שהוא. נראה מבוסס על כלום. על בלתי אפשרי. אבל הם אומרים, כן, הסיכום שלנו של כל מה שקרה לאור דברי המרגלים, זה שכל הדבר זה תוכנית מרושעת חלילה מצידו של השם להביא אותנו להשמדה בארץ כנען. למה? כי הוא שונא אותנו. אומר המדרש, בשנאת השם אותנו, והוא היה אוהב אתכם. השם אוהב אותנו. אוהב את עמו ישראל עד.
אבל אתם שונאים אותו, וכאן זה הגילוי של הסוד הגדול פה. הקצת, כיוון, איך יכול להיות שהם יאמרו דבר כזה? אז הנה העומק של העניין. אגב, שוב, יש על זה שיעור שלם. בעניין הזה, את כל הדברים שמבאר הרב וולבה בספר שער, עלי שור, שנקרא פנס קסם, חפשו את זה, מי שנושא זה מעניין אותו, זה נושא מאוד מרתק, הניתוח הפסיכולוגי. אתם הייתם שונאים אותו. וכאן הוא מדבר על מה שנקרא בפסיכולוגיה, פרויקציה, projection. פרויקציה זה מצב שבו אתה מרגיש או אתה תופס את המציאות מסביבך, כאשר איך שאתה תופס את זה, זה בעצם ביטוי של הפנימיות שלך. אתה משליך מעצמך, ממהותך, מהדברים הפנימיים שבך, אל החוץ, וככה אתה מתרגם את המציאות, לפי הפנימיות שלך. אז מה המדרש אומר? אתם הייתם שונאים אותו. אתם שנאתם את הקדוש ברוך הוא. למה שנאתם את הקדוש ברוך הוא? אז קודם כל יש לנו מצווה בתורה, ואהבת את השם אלוקיך, נכון? אבל המצווה הזאת באה כאשר יש כאילו אפשרות אחרת. והמדרש, ורשי מביא כאן את זה, אומר, רשי אומר כאן, אתם הייתם שונאים אותו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. באופן עקרוני הסכמנו, אמרנו נעשה ונשמע, לכאורה אהבנו את הדבר. אלא מה? שהתורה מחייבת. וכשהתורה מחייבת, יש מצד הבטלנות הבסיסית באדם התנגדויות. התנגדויות לעשות דברים. עכשיו, התורה, לפני שניתנה, כל המצוות התורה כמעט לא חייבו, רק 7 מצוות בני נוח וברית מילה חייבו את בני ישראל. ואז באו תרי"ג המצוות, ופתאום יש הרבה מאוד דברים שצריך לעשות ודברים שצריך להימנע מלעשות. באופן סמוי, פנימה, בתוך הלב, יכולות להיווצר התנגדויות למחויבות. למרות שברמה העקרונית אמרנו, כן, נעשה ונשמע. אבל בפנים היו התנגדויות, וההתנגדויות האלה יצרו את אותה שנאה פנימית. וזה מה שהוא אומר כאן, זה עוד לא מסביר את הכל, זה נושא שלם בפני עצמו, אני שוב, זה לא הנושא שלנו עכשיו, אני רק רוצה, אני מצטט את רשי הזה, ולכן אני מחויב טיפה לבאר אותו. בשנאת השם אותנו, כך אתם אמרתם, והוא היה אוהב אתכם, אבל אתם שונאים אותו. מכיוון שהיו לכם התנגדויות שהובילו למצב של שנאה מצדכם כלפיו, לכן אתם האשמתם אותו בזה שהוא שונא אתכם. זה הדבר שנקרא פרויקציה, השלכה. אתה משליך את הדברים הסמויים בך ומאשים בהם את מי שעומד מולך. זה נקרא projection, פרויקציה. אבל אתם שונאים אותו. משל הדיוט אומר, וכאן המדרש מביא, משל הדיוט הכוונה היא, זה לא דברי תורה, זה דברים של חולין. אנשים אומרים, מה שבליבך על אוהבך ומה שבליבו עליך. זאת אומרת, היחס שלך אל המציאות קשורה למבנה הפנימי של האישיות שלך. ואם אתה פוזיטיבי כלפי המציאות, אז אתה רואה אותה בצורה נכונה. אם אתה נגטיבי כלפי המציאות, אתה רואה אותה בצורה לא נכונה, ואתה מאשים אותה בנגטיביות כלפיך. זה בעצם מה שכתוב כאן. שימו לב, אנחנו כאן מגיעים לעניין. זה השורש של שנאת חינם. עכשיו, בגלל אותה שנאה שאתם שונאים אותו, אמרתם את הדברים הנוראים האלה בשנאת השם אותנו, האשמתם אותו בשנאה, כאשר השנאה הייתה מצדכם. והשנאה הזאת היא שנאת חינם, כי היא לא נכונה. הקדוש ברוך הוא אהב אתכם, אוהב אתכם, ואתם הייתם אמורים לאהוב אותו, אבל אתם שנאתם אותו, ולכן האשמתם אותו בזה שהוא שונא אתכם. הנה שנאת החינם הראשונה, עוד לפני החורבן. עוד לפני חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, היא מתחילה במרגלים. במרגלים. והמרגלים זה האירוע הראשון, בעצם האירוע הפותח, של כל הטרגדיות שקרו לנו בתשעה באב. לאורך ההיסטוריה. אוקיי, אז זה הקשר לפרשה שלנו. יש כמובן עניינים רבים בפרשה, אבל הועיל, ויש לנו גם את תשעה באב, ואנחנו צריכים טיפה להכין ולהבין את המשמעות של עניין תשעה באב. אז אני יוצא ידי חובה בציטוט של הפסוק הזה ובהסבר המסוים שנתנו לו עכשיו, כדי להתקדם הלאה.
זה שורש אבל שנאת חינם. שימו לב, בפרשה שלנו, שנאת החינם הראשונית הייתה שנאת חינם של עם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא, מתוך אותה התנגדות פנימית למחויבות, עד כדי כך שהם מאשימים, למחויבות במצוות, עד כדי כך שהם מאשימים את הקדוש ברוך הוא בזה שהוא שונא אותם. עכשיו, בואו נגיע לעניינים של תשעה באב. נלמד את הגמרא, שהיא גמרא מפורסמת במידה מסוימת, רק בואו נראה את המקור. גמרא במסכת יומא, בדף ט'. אומרת הגמרא כך, מקדש ראשון מפני מאחריו, מפני שלושה דברים שהיו בו. עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. כמו שאמרנו, שני בתי המקדש, בית ראשון ובית שני, חרבו בתשעה באב. אז הגמרא מביאה, מה הייתה הסיבה לחורבן הראשון, חורבן הבית הראשון? אז כתוב כאן בגמרא, מפני שלושה דברים שהיו בו, כלומר, בזמן שהיה קיים בית המקדש, החברה היהודית בתקופה ההיא, התנהלה בצורה מעוותת מבחינה חברתית ומבחינה רוחנית בשלושת הדברים האלה. עבודה זרה, עבדו עבודה זרה. מי שקורא את הנביאים יכול לראות שהנביאים כולם מטריעים מפני עבודה זרה, שהייתה הן בישראל והן ביהודה, אחאב ואיזבל, ירובעם בנבט, אבל גם ביהודה, מנשה מלך יהודה, מצלם בהיכל, הייתה עבודה זרה. עבודה זרה זה העבירה החמורה ביותר בתרי"ג המצוות. אגב, שלושת העבירות האלה הן העבירות החמורות ביותר. האינדיקציה היא פשוטה, יש לנו 613 מצוות בתורה. על כל המצוות שבתורה כתוב, שאם חייו של האדם עומדים בסכנה, אם הוא יקיים מצווה ממצוות התורה, אז הוא יסכן את חייו, אסור לו לסכן את חייו. פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. כלומר, ערך החיים של האדם, אם הם עומדים מול קיום מצווה או עשיית עבירה מתוך תרי"ג המצוות, אז המצוות או העבירות נדחות מפני פיקוח נפש. זה נכון לגבי 610 מתוך 613 המצוות. יש שלוש עבירות, שלוש מצוות בתורה, שאסור לעבור עליהם גם במחיר החיים. ואלה הם, עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. זה שם אותם במקום החמור ביותר. זאת אומרת, זה דבר שאפילו את החיים צריך למסור בשבילו. לא צריך למסור את החיים אם זה נדרש, חלילה, כדי לחלל שבת, לאכול חזיר, לאכול ביום כיפור, לאכול חמץ בפסח. אם החיים הם עומדים מול, יעבור ואל יהרג. אבל אם עבודה זרה או גילוי עריות או שפיכות דמים עומדים בפני הצורך למסור את החיים, יש למסור את החיים ולא לעבור עליהם. הראשונה שבהם זה עבודה זרה. בבית ראשון היו כל שלושת העבירות האלה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הנביאים נשלחו השכם ושלוח, הקדוש ברוך הוא שלח אותם להזהיר את העם, והעם סרב לשמוע לדברי הנביאים, עד שהוקדשה השאה, וחרב הבית הראשון בתשעה באב. אז זה החלק הראשון של הקטע הזה, של הברייתא הזאת, שהגמרא במסכת יומא מביאה. שוב, מקדש ראשון מפני מחרב, מפני שלושה דברים שהיו בו. עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. ועכשיו שואלת הגמרא, אבל מקדש שני, שהיו עוסקים בתורה, תקשיבו טוב, היו עוסקים בתורה, היו הרבה מאוד יהודים שלמדו תורה. לא סתם למדו, עסקו בתורה. למדו תורה, התקיימו לפי תורה, התנהלו לפי תורה, שהיו עוסקים בתורה ובמצוות וגמילות חסדים מפני מחרב. גם הבית השני חרב, ובתשעה באב, ולמה? מפני מחרב. משיבה הגמרא, וזה הדבר שהוא מפורסם, אבל כל כך לא מובן, או כל כך לא ידוע, אני אנסה לנתח את זה בצורה מאוד יסודית. אז שואלת הגמרא, הברייתא, אבל בית שני, מקדש שני שהיו עוסקים בתורה, ובמצוות וגמילות חסדים מפני מחרב, מפני שהייתה בו שנאת חינם. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז את הרעיון הזה אני חושב שרבים מכיר שמעו. אבל מה זה? מה זאת אומרת?
בואו רגע נסביר. קודם כל צריך להבין את המושג. מה זה נקרא שנאת חינם? מה זה שנאת חינם? אז צריך להסביר מה זה שנאה, וצריך להבין, להסביר מה זה חינם. לא פשוט. אבל ההמשך או המסקנה של הגמרא נראה לא מובן לחלוטין. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות. כלומר, מה אנחנו רואים? אם אכן הסיבה לחורבן הבית השני זה שנאת חינם, והסיבה לחורבן הבית הראשון זה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זאת אומרת שאם אתה לוקח עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים שכל האומה לוקים בה, לוקים בעבירה על שלושת אלה, וזה סיבה לחורבן, ותיקח את שנאת חינם בפני עצמה, שהיא גם כן סיבה לחורבן. זאת אומרת ששנאת חינם שקולה, אם אתה שם אותם על כפות המאזניים, זה שקול כנגד שלושת העבירות החמורות האלה. וכמובן, צריך פה לשאול הרבה שאלות. שאלה ראשונה, איפה מצאנו דבר כזה? יש בתורה מצווה ואהבת לרעך כמוך. יש. יש מצווה בתורה לא תשנא את אחיך בלבביך. יש. על אף אחד מהם לא כתוב שזה ייהרג ואל יעבור. כמובן, צריך לאהוב. לא אהבת? זה לא ברמה ששקול לעבודה זרה, לגילוי עריות, לשפיכות דמים. לא תשנא את אחיך בלבביך. ואם מישהו עבר על זה, איפה כתוב? זה לא ייהרג ואל יעבור. זאת אומרת, עובדתית, זה כמו כל מצווה אחרת, שאם אתה צריך, אסור לאכול חמץ בפסח. אבל אם החיים שלך עומדים בסכנה, מותר לך, ומצווה אפילו לאכול חמץ בפסח, אם זה מה שיציל את החיים שלך. אסור לאכול ביום כיפור. אבל אם אתה נמצא בסכנת חיים, ואוכל ביום כיפור, זה מה שיציל אותך, אתה חייב לאכול ביום כיפור כדי להציל את חייך. לא פחות מזה. לא נראה שיש פה איזושהי בעיה עם כל מצווה אחרת בתורה, חוץ משלושת העבירות האלה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז לא אהבת את רעך. בסדר, אז ביטלת מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. לא תשנא את אחיך בלבביך, ואתה שונא את אחיך בלבביך. אז עברת את העבירה הזאת, אבל זה לא, אי אפשר, זה לא דומה או לא מתקרב אפילו לאחת משלושת העבירות האלה. אז כאן כתוב שזה שקול כנגדם, ובגלל זה חרב הבית? לא מובן לחלוטין. לא מובן. עכשיו, זה יפה להשתמש בביטוי, צריך להבין אותו. מה זה שנאת חינם? מה פה החינם בעסק? ומה זה השנאה הזאת? ולמה היא גרמה את החורבן? אוקיי, אז אני שואל את השאלה, אנחנו נגיע בהמשך להבנת התשובה על זה, וזה דבר מאוד עמוק ומאוד בסיסי ומאוד חשוב, ומי שלא מבין אותו, אומר מילים חסרות משמעות. בית שני חרב בגלל שנאת חינם. אז צריך להבין מה זה. נמשיך הלאה. הגמרא ממשיכה. שואלת הגמרא שם במסכת יומא, מהדברים שאמרת יוצא, שבבית ראשון הייתה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ובבית שני הייתה שנאת חינם. שואלת הגמרא, רגע, ובבית ראשון לא הייתה שנאת חינם? תראו את הגמרא. ובמקדש ראשון לא הווה בה שנאת חינם? לא היה בו בבית, בתקופה של בית ראשון שנאת חינם? והרי יש פסוק בנבואה, פסוק בספר יחזקאל, שאומר שכן הייתה שנאת חינם. בבית ראשון, לא בבית שני. זאת אומרת, הנביא יחזקאל חי לפני בית שני. הוא חי בתקופה של לפני חורבן הבית הראשון, בזמן הבית הראשון. תראו מה כתוב בפסוק. אתם יודעים מה, בואו נעבור רגע לפסוק ביחזקאל עצמו, זה שני פסוקים שאני אראה לכם שמה, ואחרי זה נחזור לגמרא. בעצם פסוק אחד. פסוק י' ז' פרק כף א' ספר יחזקאל. הקדוש ברוך הוא אומר לנביא יחזקאל, זעק והלל בן אדם. תצעק, תתפלל בזעקה. והילל מלשון יללה, מלשון קינה, בן אדם. בן אדם זה הפנייה שהקדוש ברוך הוא פונה ליחזקאל הנביא בכל המקומות. זעק והלל בן אדם. כלומר, יש פה דבר נורא שבגללו צריך לזעוק ולילל. כי היא הייתה בעמי. וכאן הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי היא, כלומר, נראה עוד מעט מה זה, ההיא הזה, היה פה דבר, דבר לא טוב, שהיה בעמי, היה בעם, בעם ישראל. היא בכל נשיאי ישראל.
שימו לב, הוא מזכיר כאן בעמי ובכל נשיאי ישראל. מה זה ההי? מה הדבר שבגללו צריך לזעוק וליילל? אז זה כתוב כאן בצורה קצת שטעונה הסבר. נראה את ההמשך. מגורי אל חרב היו, מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירך. ספוק אל ירך זה שוב, ספוק אל ירך זה כאילו מתוך צער נורא, אדם תופח על ירחו, נותן מכה לירך, כאילו מתוך צער. עכשיו, מה הסיבה לצער? מה הסיבה לזעקה וליללה? מגורי אל חרב היו את עמי. עכשיו נחזור לגמרא ותראו מה הגמרא מסבירה, מה זה הדבר הזה. ובמקדש ראשון לא הייתה בה, לא הווה בי שנאת חינם, והכתיב מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירך. ואמר רבי אלעזר, מה ההסבר של הפסוקים, של המילים האלה בפסוק? אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה. מגוריי זה מלשון מגורים, אנשים שגרים ביחד, כלומר הם חיים בצוותא, חיים בצוותא. אוכלים ושותים זה עם זה, חיים ביחד אחד עם השני, אבל אחרי זה מוזכר שם חרב, מגוריי אל חרב היו את עמי. הם גרים עם חרב, חרב זה מלחמה. עכשיו אם הם גרים ביחד, אז הם לא במלחמה, אז מה הפירוש? אמר רבי אלעזר, אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה, ודוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. החרב פה זו לא חרב מפלדה, מברזל שהורגת, אלא זה החרב שהיא הלשון. הם היו דוקרים זה את זה בלשונם, זאת אומרת, היו מדברים רע אחד על השני, או משפילים אחד את השני בציניות. זה נקרא מגוריי אל חרב. הם גרים ביחד, בצוותא, אבל ביניהם יש שנאה, והם דוקרים אחד את השני במילים. זו החרב שהיא הלשון. לכן ספוק על ירך. אז הקדוש ברוך אומר לנביא יחזקאל, זו ציווה לזעקה וליללה ולספיקה על ירך, כלומר מצב שבו אדם כאילו תופח ומרביץ לעצמו כי הוא לא יכול לשאת את הדבר הנורא הזה. והקדוש ברוך הוא לא סתם אומר את זה ליחזקאל. הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה, זאת סיבת האסון שמתרגש ובא. זאת סיבת החורבן שהולך לבוא. אז שואלת, אז נחזור עכשיו לגמרא. אחרי שהבנו את הפסוק ביחזקאל והבנו מה הגמרא, אז מה הגמרא שואלת? איך אתה אומר שבבית שני הייתה שנאת חינם, משמע שבבית ראשון לא הייתה שנאת חינם? הנה הייתה שנאת חינם בבית ראשון, כמו שכתוב בפסוק הזה ביחזקאל. משיבה הגמרא, ההי בנשיאי ישראל הווי. זה לא היה בעם, זה היה בנשיאים. כלומר, באנשים המנוסעים, האנשים, המנהיגים, העשירון העליון, המנהיגים, הם היו במצב של חיכוך ולעג וחרב בלשונם אחד על חברו או קבוצה על קבוצה, וזה הדבר הנורא. בבית שני זה כבר חלחל וירד לכל הציבור. בבית ראשון זה היה רק אצל המנהיגים. לכן, הסיבה לחורבן הבית הראשון זה עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ועוד נדבר על זה בהמשך. מה המשמעות של זה, שזה הביא לחורבן. בבית שני הם למדו תורה, הם עסקו במצוות, אבל הם היו דוקרים אחד את השני. וזה לא רק הנשיאים, לא רק המורמים מעם, אלא כל העם. אוקיי, אז הגמרא מביאה את זה, ההוא בנשיאי ישראל, הווי, דכתיב, זעק והלל בן אדם, כי היא הייתה בעמי, ותניה, זעק והלל בן אדם, יכול לכל, האם כולם היו כאלה בבית ראשון? תלמוד לומר, היא בכל נשיאי ישראל. זה היה בנשיאים, בקבוצה העליונה יותר, במורמים מעם, וזה היה בבית ראשון. בבית שני, זה כבר חלחל לכל הקהל כולו. עדיין צריך להבין מה המשמעות של זה, ולמה זה סיבה לחורבן. תבינו, זה לא רק סיבה לחורבן בית המקדש, זאת הסיבה לגלות. הרי חורבן בית המקדש היה בעצם חורבן הארץ, והגליית העם מארצו לא ל-70 שנה, כמו שהיה בין בית ראשון לבית שני, אלא קרוב ל-2000 שנה. עד היום הזה אנחנו בגלות, עד היום הזה אנחנו מפוזרים בכל קצוות העולם, ואין לנו בית מקדש. והגורם לזה היה סיבת החורבן שמוזכרת כאן כשנאת חינם, ולכן צריך להבין את המושג הזה. אוקיי,
ממשיכה הגמרא. רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרת ארוויו. זה המשך הגמרא שם במסכת יומא בדף ט'. רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרת ארוויו, ראשונים שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם. אחרונים שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. כשעושים את ההקבלה או את ההשוואה בין מה שקרה בבית ראשון לבית שני, אז כאן הגמרא מתייחסת לא עכשיו לחורבן, אלא לדבר שבא בעקבות החורבן, ואנחנו יודעים שבעקבות חורבן הבית הראשון הייתה גלות קצובה ל-70 שנה. זה נקרא נתגלה קיצם, כי נתגלה עוונם. היה ברור מהם הסיבות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולכן גם הקץ היה גלוי, כי הנביא ירמיהו אומר להם מראש, אתם הולכים ל-70 שנה לגלות. בבית השני אין קץ לגלות. לא כתוב באף מקום תאריך או כמה זמן תהיה הגלות. ואנחנו רואים שהיא מתארכת ומתארכת ומתארכת, היא כבר מגיעה קרוב ל-2,000 שנה מאז חורבן הבית השני. אומרת על זה הגמרא, שהסיבה לדבר היא, אותה שנאת חינם, השנאה הזאת היא שנאה בלב, היא לא גלויה. היא באה לידי ביטוי במילים ובמעשים, אבל השנאה היא כבושה, היא בלב, היא מוסתרת. כיוון שהסיבה היא איננה ברמת הגילוי, גם הקץ של העונש לא נמצא ברמת הגילוי. לכן לא נתגלה קיצם. נראה שוב את הגמרא, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרת ארוויו, שניהם אומרים, ראשונים שנתגלה עוונם, נתגלה קיצם, ראשונים אנשי הבית הראשון, אחרונים אנשי הבית השני שלא נתגלה עוונם, לא נתגלה קיצם. אומר רש"י, ראשונים שנתגלה עוונם לא היו מכסים פשעיהם. הם היו עובדים עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, בלי להסתיר שהם פועלים נגד מה שצריך ונגד מה שהקדוש ברוך הוא אמר בתורה. זה הראשונים, ולכן חרב הבית, אבל נתגלה קיצם. מה פירוש נתגלה קיצם? רש"י אומר, הנה הנביא ירמיהו אומר, לפי מלות לבבל 70 שנה, אפקוד אתכם. וזה 70 השנה שהיו בין חורבן הבית הראשון להקמת הבית השני. אחרונים, אנשי הבית השני, הם אחרונים ביחס לראשונים שהם אנשי הבית הראשון, לא נתגלה עוונם. בני בית שני, מקדש שני, רשעים היו בסתר. כי כאמור, הם למדו תורה, הם עסקו במצוות, הם גמלו חסדים, אבל הם היו רשעים בסתר, בליבם, זו אותה שנאת חינם. ועדיין צריך להבין מה המשמעות של המושג הזה, שנאת חינם. זה מוביל אותנו עכשיו לנסות, קודם כל, ללכת אל המקום בתורה שכתוב שאסור לשנוא. אז קודם כל נראה מה זה שנאה בכלל, ולמה אסור לשנוא, ומה זה נקרא שנאת חינם, נגיע לזה בהמשך. הנה הפסוק בתורה, ספר ויקרא, פרשת קדושים, פרק י"ט, פסוק י"ז. כך כתוב בפסוק, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. צריך להבין את זה, כי זה לא מה שאנחנו רגילים או התרגלנו לחשוב. לא תשנא את אחיך, שימו לב למילה, לשתי המילים, אחיך ובלבביך. בלבביך. מה זה אחיך? אחיך זה יהודי. יהודי. לא תשנא את אחיך. אחים אנחנו. בני איש אחד, בני יעקב אבינו, בני אברהם, יצחק ויעקב. ולכן, כאחים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, כל ישראל, אתם אחים, אל תשנאו. אי אפשר לשנוא אח. אסור לשנוא אח. אבל שימו לב למילה, בלבביך, מה זה בלבביך? לא תשנא את אחיך, מה זה בלבביך? האם השנאה היא תמיד בלב? אז בואו תראו את הביאור של הדברים, כפי שהוא מתבאר, הרי הקדוש ברוך הוא, כשנתן למשה רבנו את התורה, הוא גם ביאר לו למה הכוונה. הכוונה נמצאת בתורה שבעל פה, אני אצטט את הסיכום של דברי התורה שבעל פה, מדברים שאומר השל"ה הקדוש, שהוא מתייחס גם לעומק של העניין. בואו נראה. השל"ה אומר את זה בשאר האותיות, אות ב', והוא אומר כך, שלא לשנוא שום אדם מישראל בלב, בלב, בלבביך. כמו שנאמר, לא תשנא את אחיך בלבביך. והשנאה בלב, עכשיו הוא מגלה לנו כאן סוד,
ממה נובעת שנאה? שנאה שנמצאת בלב. אתם יודעים מה, אני אוסיף לזה אולי לפני זה דבריו של הרמב״ם, שבעצם מסכם את התורה שבעל פה. השנאה המדוברת כאן זה לא שנאה, זה שנאה כבושה. שנאה כבושה פירושה של דבר, מישהו פגע בך ברמות שונות. מבחינה פיזית, מבחינה ממונית, מבחינת כזאת או אחרת. מישהו פגע בך, או אתה חושב שמישהו פגע בך, ואתה נותר לו טינה בשם כך, בשל כך. זאת אומרת, אתה לא אומר לו שאתה שונא אותו, אלא אתה מתרגם את מעשיו, שנראים בעיניך כעוינים אליך, אתה מתרגם את זה כהתנגדות פנימית אליו. הוא אדם לא טוב, הוא אדם רע, הוא אדם שאני לא אוהב אותו. אבל אתה לא אומר לו את זה. זה נקרא בלבביך. בלבביך פירושו של דבר למעט בפיך. אם מישהו פגע בך, אז ההלכה אומרת שאם מישהו פגע בך, אולי יהיה לנו זמן, נראה את זה בהלכה ברמב"ם עוד בהמשך, אם יהיה זמן. אם אדם פגע באדם אחר, אז הנפגע צריך ללכת אל הפוגע ולומר לו, פגעת בי. הוא צריך להגיד לו את זה. אנחנו נראה בהמשך למה הוא צריך להגיד לו את זה. אבל הוא צריך להגיד לו את זה. אם הוא אומר לו את זה, אז קודם כל, בהרבה מן המקרים, או שהוא יכחיש את זה, שהוא פגע בו, דהיינו, הוא יכול להסביר שבעצם הוא בכלל לא התכוון לפגוע, והוא ממש מצטער שאתה נפגעת, אבל לא התכוונתי לפגוע. ואז, מסתלק את הבעיה. הוא יפייס אותו והכל יהיה בסדר. או שהוא יסכים שהוא פגע, הפוגע, כשאתה אומר לו, פגעת בי, הוא יסכים שהוא פגע בך, ובדרך כלל כשאתה בא ואומר לו, פגעת בי, הרבה פעמים זה יעורר אצלו את המין, באופן אינסטינקטיבי הוא כמעט בטוח, יתנצל, יתנצל. אם הוא לא מתנצל, הוא לא מתנצל, אבל אתה צריך להגיד לו את זה. הדבר הכי גרוע זה לא להגיד לו כלום ולשמור את הדבר בלבך. זה האיסור בתורה, לא תשנא את אחיך בלבביך. בלבביך זאת אומרת בלבביך ואתה לא מעלה את זה לפיך ואומר לו את זה, אלא אתה שומר לו טינה בלב. ואז כל ההסתכלות שלך עליו היא נגטיבית, כאשר מעולם לא בררת מה באמת קרה ואולי לא, הוא לא התכוון וכן הלאה. זה האיסור. עכשיו, השלב הולך שלב קדימה יותר ומנסה עכשיו לרדת לשורשה של אותה שנאה. אומר השלה כך. לא תשנא את אחיך בלבביך. והשנאה שבלב רובה באה מחמת הקנאה. הקנאה. וגדולה השנאה הבאה מחמת הקנאה יותר מהבאה מחמת עלבון ותחרות או דבר אחר. למה? כי זו, שנאה שבאה מחמת עלבון, העליבו אותך, פגעו בך, בסור הסיבה, תסור כל חלעתה ויש לה תקומה. אם הוא יתנצל, ובאמת, התנצלות כנה, אז הכל יכול פשוט להימחק ולהיעלם, ואפשר לחזור למצב הקודם. אמנם, שנאה הבאה מחמת הקנאה, אין לה שום תקנה כלל. כי בכל עת תעורר מדנים, מריבות, מדנים זה מריבה, ויעלה באושה. זו שנאה שבאה מחמת קנאה, אז אתה לא יכול להסביר אותה, כי אתה לא אומר, תשמע, אני מקנא בך, לכן אני שונא אותך. אלא זה דבר נסתר, וכשהשנאה מתבססת על קנאה, כמעט אין לה תקנה. ממשיך השלה, היא הקנאה, השנאה הזאת שבאה מחמת הקנאה, היא אשר החריבה מקדש שני, את בית שני, שלא היו בו לא עבודה זרה ולא גילוי עריות ולא שפיכות דמים כמו במקדש ראשון, והיא אשר הגלתה את פליטת יהודה ומקיימי שארית ישראל בגלות, ואשר סיבבה כל הגירושים והרעות והצרות שהיו מעולם בגלות החל הזה. הוא אומר, הקנאה הזאת, השנאה הזאת שבאה מחמת הקנאה, היא הייתה זו שהחריבה את הבית השני, היא גרמה את הגלות, והיא ממשיכה בגלות לקנן בליבותיהם של עם ישראל, ובצורה כזאת הם מפורדים,
ויש ביניהם שנאה, והשנאה הזאת, שימו לב הגן, שוב, שנאה שבנויה על קנאה, השנאה הזאת, אשר בלב, נקראת שנאת חינם. עכשיו הוא קצת מסביר את העניין של חינם. מה זה חינם? והשנאה הזאת, קודם נקרא את דבריו, אחרי זה נבהיר את זה. והשנאה הזאת אשר בלב נקראת שנאת חינם. כי על עסקי חינם וקנאה לבד נכנסת בליבו של אדם, והיא קשה שבכולם. אז עכשיו צריך להבין מה פירוש שנאת חינם. אז למדנו מדברי האשלה, ששנאה שבנויה על קנאה, שמבוססת על קנאה, היא זו שנקראת שנאת חינם, והיא נמצאת בלב. אז בואו נסביר קודם כל את המושג שנקרא חינם באופן כללי, ואחרי זה מה זה שנאת חינם. המילה חינם, האותיות המרכזיות במילה חינם זה האותיות חטא ונון. האותיות חטא ונון מרכיבות מילה בפני עצמה בלשון הקודש. חן. חן. מה זה חן? על נוח כתוב בתורה, ונוח מצא חן בעיני השם. עכשיו זה סתם מעניין שחן, כשקוראים את המילה חן משמאל לימין במקום מימין לשמאל, מקבלים את המילה נוח. חן נוח. מה זה חן? יש עוד מילה בלשון הקודש שנקראת חנינה, שדרכה נוכל להסביר את העניין. חנינה. מגיע מאותו מקום, מאותו שורש, האותיות חטא ונון, הם האותיות המרכזיות הדומיננטיות. מה זה חנינה? אדם קיבל עונש. כי הוא פשע, עשה עבירה מסוימת והוא קיבל עונש. העונש הזה הוא עונש שבא אליו בדין. כלומר, בהנחה שהדיינים שלפניהם בא דינו, שקלו נכון את חומרת מעשיו ונתנו לו עונש בהתאם, אז העונש בא אליו בדין. בדין הכוונה היא, זה מחויב, זו התוצאה המתחייבת מעשייה של מעשה כזה. אחרי שגזרו את דינו, למשל, נגיד, גזרו את דינו ל-10 שנות גלות או בידוד, המלך יכול לחון אותו. מה זה לחון אותו? לתת לו חנינה. כלומר, חנינה היא הפקעה מהמצב של מידת הדין. כשהמלך נותן לו חנינה, הוא לא חולק על השופטים ואומר, אתם טעיתם, זה לא נכון. השופטים, הדיינים דנו דין אמת. החנינה מפקיעה מן הדין. היא נותנת משהו שלא מתחייב מצד הדין, כלומר, משהו שאין לו הצדקה. אין מקום לתביעה לחנינה. חנינה באה באופן וולונטרי ממי שמוסמך לתת אותה. שזה המלך או הקדוש ברוך הוא. חנינה באה בחינם. כשאני משלם, שימו לב למילה תשלום, נכון? יש לשלם ויש בחינם. מה זה תשלום? כשאני לוקח, הולך לחנות וקונה מוצר, אני לוקח דבר בעל ערך מבעל החנות, נכון? אני לוקח את הדבר. אם אני אקח את הדבר, אז אני מחסיר את שוויו אצל המוכר שקנה אותו. זה שלו. אני קונה את זה ממנו, נכון? אני מחסיר אותו. אני לא יכול לקחת את הדבר ולהחסיר אותו, לכן אני משלם לו, אני משלים את החיסרון. המילה תשלום עניינו השלמה תחסר. האנטיתזה של תשלום זה חינם. חינם זה ללא תשלום. עכשיו, התשלום הוא מחויב, הוא מצד הדין. הצדק מחייב תשלום. לקחת, תשלים. חינם זה מצב ש... רק בעל הדבר יכול להגיד לך, תשמע, אתה, נכון, זה שווה כסף, אבל כך, אני חונן אותך, אני נותן לך את זה בחינם, אתה לא צריך לשלם לי. זה המשמעות של המילה חינם. נוח מצא חן בעיני השם. בדור של נוח, כולם השחיתו את דרכם. הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, מצאת חן בעיניי. למה מצאת חן בעיניי? כי אתה לא התנהגת כמו כולם. וזה לא היה דבר של מה בכך, כי הלחץ החברתי וההשפעה הייתה מחייבת גם אותך, והנה אתה התנהגת נכון.
הדבר הזה גרם לך לכן בעיניי, ולכן אני אציל אותך בזמן שהם ישלמו את מה שמידת הדין מחייבת. כשיש לנו ילד שובב בגן, מי שזוכר את הסיטואציה הזאת פעם כשהיינו שם בגן, לא מניח שכולנו היינו גננות פעם, אבל היינו פעם בגן. והיה איזה ילד שובב שעושה המון בעיות, שילד רגיל שהיה עושה אותם היה חוטף עליהם, אבל מכיוון שהיה לו חן לילד הזה, היה לו איזה מין חן כזה מיוחד בעיני האחראים, הגננת, המורה, אינני יודע מה. אז היא התנהגה אליו בסלחנות, בשל חינו. חן. חן זה, כלומר, לא להפעיל את מלוא מידת הדין, אלא להפקיע ממידת הדין בשל החן. זה המושג שנקרא חינם. במילים אחרות, חינם זה ללא הצדקה. ללא הצדקה. הצדק מחייב לעשות דין. אם זה בחינם, זה חנינה, זה לא מצד הצדק. זה לא מוצדק. אוקיי, אז זה המושג חינם באופן כללי. עכשיו בואו נצרף את המושגים האלה. שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? שנאה זה התנגדות. זה מצב של התייחסות באיבה, בעוינות למישהו. עכשיו, אם הסיבה היא מוצדקת, אז זה לא שנאת חינם. שנאת חינם היא שנאה לא מוצדקת. אם מישהו פגע בך, אז זה לגמרי מוצדק שתשנא אותו. כמו שאמרנו, ונראה בהמשך שוב, ההלכה אומרת שאם יהודי פגע בך, עליך ללכת אליו ולומר לו, פגעת בי, כי לפעמים הפוגע לא יודע שהוא פגע או לא מבין שהפגיעה הייתה, הפגיעה הרבה פעמים היא הרבה מעבר למה שהוא התכוון, אם הוא התכוון, ולפעמים הוא בכלל לא התכוון. ולכן עצם ההליכה אליו ואמירת הדברים בפניו יכולה ליישר את ההדורים לחלוטין. ולכן אתה מחויב אם נפגעת או שאתה חושב שפגעו בך, ללכת אל מי שאתה חושב שפגע בך ולומר לו את הדברים. אל תשמור את הדברים בלב. מה קורה אם אתה שומר את הדברים בלב? אם אתה שומר את הדברים בלב, קודם כל ייתכן מאוד שאתה מדמיין את הפגיעה והיא לא באמת, בטח לא ברמת ההלכה. אופן שבו אתה מתייחס אליה. והדבר הזה, עכשיו ככה, השלה כאן אומר שלא מדובר פה על פגיעה מוצדקת, אלא פגיעה הבאה מחמת קנאה. מחמת קנאה. כלומר, הוא יורד פה לנבחי הנפש. הוא אומר, לפעמים אדם מקנה באדם אחר, ובגלל שהוא מקנה בו, הוא מתייחס אליו מראש באופן נגטיבי, ואז כל פעולה שהוא יעשה תתורגם על ידי הקנאי, הרבה מעבר למה שהיא באמת. ולכן השנאה המבוססת על הקנאה היא שנאת חינם. היא שנאה לא מוצדקת. היא שנאה שלא נובעת מן הפוגע, אלא נובעת מהפגם שנמצא בנפגע. כי מחמת קנאתו הוא מייחס פגיעה לדברים שבהרבה מקרים הם בכלל לא פגיעה, ולא הייתה בהם כוונת פגיעה. אבל כך הוא מתייחס אליו. ולכן חשוב תמיד להוציא את הדברים. כי כשמוציאים את הדברים ומדברים עליהם, זה יכול לסלק את אותם מצבים שבו יש חשד שבכלל אין לו אחיזה במציאות. בסדר? זה האיסור בתורה לשנוא שנאת חינם. לשנוא את אחיך. לא תשנא את אחיך בלבביך. בלבביך. מסביר השלה. ששנאת החינם בבית שני שגרמה לחורבן הייתה שנאת חינם, לא שנאה, שנאת חינם. עדיין אנחנו צריכים להבין, אז מה? בסדר, זה לא דבר טוב, אין ספק, אין ספק. אף אחד לא יצדיק דבר כזה. אבל זה סיבה לחורבן בית המקדש, לחורבן ארץ ישראל, להגליה של כל העם, לקרוב לאלפיים שנה, מאות שנים, של גלות, של פוגרומים, של כל המאורעות הנוראים של הגלות, כל זה בגלל שנאת חינם, עדיין צריך להבין את עומק העניין הזה. וכאן אנחנו רוצים לעבור להסבר המדהים שיש בעומק של הדבר הזה שמלמד אותנו המהר"ל. אז אנחנו עכשיו נלמד את המהר"ל מפראג, הוא אומר פה דברים מאוד מאוד עמוקים, ו... אחרי שנראה אותם, נוכל להבין יותר טוב את העניין של המושג הזה שנקרא שנאת חינם, שהיא סיבת החורבן והיא סיבת הגלות. המהר"ל מתייחס לעניין בספר נצח ישראל בפרק ד', ספר של המהר"ל. בואו נראה מה הוא אומר. זה ארוך, אני לא אקרא את הכל, אלא רק את
כלומר, גם אין לי פה את הציטוט של הכל, כי זה ארוך, אבל העניינים המרכזיים שהוא מביא שם. הוא מתייחס לגמרא הזאת שם, במסכת יומא, שבית ראשון חרב מפני עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ובית שני מפני שנאת חינם. מבאר המהר"ל כך. והפירוש אשר הוא לפי פשוטו, קודם כל אני אבאר לך את הדברים לפי פשוטם, אחרי זה ניכנס יותר לעומק. אבל בשלב הראשון, הפירוש לפי פשוטו, כי מקדש ראשון היה השכינה ביניהם. וזהו מעלת בית המקדש הראשון, שהיה מיוחד במעלה שהייתה השכינה שורה בו. אז קודם כל, כרקע כללי צריך להבין שאכן אנחנו מדברים על שני המקדשים, בית ראשון ובית שני. מה שצריך לדעת זה שיש הבחנות ביניהם, בין בית ראשון לבית שני. כשנבנה הבית השני, כתוב בנביא, בנביא חגי, כשהקדוש ברוך הוא ציווה לבנות את הבית השני, אז הוא אמר להם, תבנו את הבית השני והיא כבדה בו. והיא כבדה לכאורה מלשון כבוד. ואני אתכבד בו, ולכן הוא אומר, תבנו, הגיע הזמן לבנות את הבית השני. כך כתוב בחגי. המילה והיא כבדה, כתובה בפסוק, בכתיב חסר. לא מופיעה שם בכתיב, האות ה' בסוף, ואי כבדה, כתוב ואי כבד, אבל קוראים, יש קרי וכתיב, הקרי זה אי כבדה, והכתיב זה ואי כבד. אומרת על זה הגמרא, למה חסרה ההי? מכיוון שהיו חמישה דברים שהיו חסרים בבית השני, שהיו בבית הראשון ולא היו בבית השני. ולכן כשכתוב והיא כבדה, אנחנו קוראים והיא כבדה, אבל כתוב והיא כבד, בגלל ההי החסרה, היו חמישה דברים חסרים. אחד מהדברים שהיו חסרים, זה שלא שרתה שכינה בבית שני. צריך להבין עכשיו את המושגים האלה, ואין בי אפשרות עכשיו להסביר את זה. שוב, יש שיעורים אחרים כאן, המושג שנקרא, בנושא הזה של תשעה באב, מושג שנקרא גלות השכינה, יש שיעור שלם על העניין הזה, אפשר לשמוע את זה על היוטיוב. נתתי זה בשנים שעברו מתישהו, גלות השכינה. מה זה שכינה? כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו אחרי מעמד הר סיני לבנות את המשכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. שכנתי שכינה. הקדוש ברוך הוא שוכן, שכן בתוכנו. השכינה שרתה בישראל מאז הקמת המשכן עד חורבן הבית הראשון. בחורבן הבית הראשון השכינה הסתלקה, וזה מה שאפשר את החורבן הטכני של הבית. כי כל עוד השכינה הייתה בתוכו, אי אפשר היה להחריב אותו. השכינה הסתלקה מן הבית השני, ומי שסילק את השכינה זה אבונותיהם של עם ישראל. ואז טכנית בא נבוכדנצר והחריב את הבית השני, הראשון. החריב את הבית הראשון. מאז שהסתלקה השכינה בחורבן הבית הראשון, היא לא חזרה עד היום. אנחנו מתפללים על זה בתפילת 18, ותחזנה עינינו בשובך לציון. שהקדוש ברוך הוא המחזיר שכינתו לציון. השכינה הזאת שהסתלקה לפני חורבן הבית הראשון לא חזרה עד היום, כולל לא בזמן הקמת הבית השני. לא שרתה שכינה. מה זה אומר? הבית הוא בית המקדש, גם בבית שני הוא בית השם, אבל לא היה אותו מצב של שכינה שורה. לא היה את זה בבית שני. שוב, אני לא מסביר לגמרי מה המשמעות של הדבר הזה, אבל לא הייתה שכינה בבית שני. מסביר המהר"ל. מקדש ראשון הייתה שכינה ביניהם. וזהו מעלת בית המקדש הראשון שהיה מיוחד במעלה שהייתה שכינה שורה בו. ולפיכך, חורבנו, החורבן שלו, כאשר לא היה ראוי שתשרה השכינה ביניהם. מה גרם לסילוק השכינה? שכינה זה קדושה. כשתימאו את בית המקדש. מה מטמא את בית המקדש? עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זה דבר שמטמא. עכשיו, הטומאה הזאת גרמה את סילוק השכינה. ולפיכך, החורבן שלו, חורבן הבית הראשון, כאשר לא היה ראוי שתשרה השכינה ביניהם, והיינו כשתימאו את בית המקדש, ואין השם יתברך שורה איתם בתוך טומאתם, אלא אם כן החטא היה בשוגג. אם לא כאשר היה החטא בשוגג, שאז כתוב בתורה בספר דברים, ויקרא, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם, אבל רק אם הטומאה היא בשוגג. אבל מכיוון ששם, כאמור, נתגלה עוונם, הם עשו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, בלי להסתיר את זה, בכוונה, במזיד. לפיכך, בשביל שלוש אלו הטומאות, חרב הבית הראשון. אז שימו לב, בית ראשון, מכיוון ששרתה בו שכינה, הטומאה היא זו שהחריבה אותו.
הטומאה זה עבודה זרה, גרידות עריות ושפיכות דמים. ממשיך המהר"ל, אבל מקדש שני שלא הייתה שכינה שורה בו כמו במקדש ראשון, ולכך לא נחרב בשביל אלו השלוש עבירות. כי אם יש שכינה, אז טומאה באמצעות שלושת העבירות האלה שיוצרות טומאה הייתה גורמת לחורבן. אבל לא הייתה שכינה ממילא בבית שני. למה הוא חרב? אז כדי להבין למה הוא חרב, קודם כל צריך להבין, אם לא הייתה שכינה, אז מה הייתה המשמעות? המעלה של בית ראשון הייתה שהייתה בו שכינה. מה המעלה של הבית השני? שימו לב, זה דבר מאוד עמוק, מה שהמהר"ל כאן אומר. אבל מעלת מקדש שני היה מחמת ישראל עצמם. וזה דבר ברור. כי ישראל הם מתאחדים על ידי בית המקדש שהיה להם, כהן אחד, מזבח אחד, ונאסרו הבמות שלא היה פירוד וחילוק בישראל, והדבר הזה מבואר, ועוד יתברר בפרק שלאחר זה. זהו, השורות האלה אמורות מבחינתנו להיות הבנה של המושג של מעלת הבית השני. אבל מכיוון שאני יודע שכשאני קראתי את זה הייתי צריך להבין את הדברים יותר לעומק, אז אני מניח שצריך לבאר את זה יותר. אז בואו נבאר את זה קצת יותר. מה זאת אומרת שמעלת מקדש השני הייתה מחמת ישראל עצמם? אז המושגים האלה הם מושגים מאוד עמוקים, הם נמצאים בתורת הקבלה. אני אנסה קצת, קצת ככה לתת בהם היגיון, מה שנקרא to make sense of them. הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל הוא קשר גומלין. ועשו לי מקדש, מי יעשה? אתם, עם ישראל, תעשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. כלומר, אתם המקבלים, אתם מכינים, אתם יוצרים את האפשרות שאני אשכון בתוככם. כדי שזה יקרה, הואיל והקדוש ברוך הוא קדוש, הקדוש ברוך הוא, לכן אתם מחויבים להיות קדושים. קדושים תהיו, כי קדוש אני, ואז אני שורה בתוככם. כלומר, יש פה מצב של הכנה מצידנו, שמאפשרת את השראת הקדושה בתוכנו. בבית שני זה לא היה. כלומר, הקדושה נפגמה והיא גרמה את חורבן הבית הראשון. והיא לא הייתה מספיקה כשחזרנו מגלות בבל כדי להשרות את השכינה באותה רמה שהיא הייתה בבית הראשון. לכן לא הייתה שכינה בבית ראשון. מה כן היה? מה כן היה? היה דבר שנקרא בקבלה כנסת ישראל. כלל ישראל. זה מושגים קבליים. כלל ישראל. כנסת ישראל. כלל זה כלל. כלל זה צירוף של פרטים. כנסת זה כינוס. כשמכנסים הרבה פרטים ביחד, אז כשמכנסים את כלל ישראל ביחד, זה נקרא כלל ישראל. מסביב למה עם ישראל מתאחד. הדבר היחיד שהתאחדנו, אנחנו אומרים בתפילת 18 של מנחה של שבת, אתה אחד ושמך אחד ומקרמך ישראל גוי אחד בארץ. מתי עם ישראל היה גוי אחד בארץ? כשאמרנו נעשה ונשמע ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זאת אומרת, כשעם ישראל מאוחד, הוא מאוחד מסביב לאמת. מסביב לקדוש ברוך הוא, מסביב לרצון השם. עכשיו, בית שני, היה בית שהקדוש ברוך הוא ציווה לבנות אותו. וכשנבנה הבית, מה קרה? עם ישראל התאחד מסביב לבית הזה, לבית המקדש השני. היה להם, כמו שאומר, בואו נראה את המהר"ל שוב. אבל מעלת מקדש השני היה מחמת ישראל עצמם. וזה דבר ברור, כי ישראל הם מתאחדים על ידי בית המקדש שהיה להם. כהן אחד, כהן גדול אחד, מזבח אחד, ונאסרו הבמות, לא מקריבים קורבנות בשום מקום, רק בירושלים, רק בבית המקדש, שלא היה פירוד וחילוק בישראל. אגב, משהו שזה היתרון של בית שני על פני בית ראשון. ובית ראשון, מיד אחרי שהוא נבנה, התפלגה הממלכה, אחרי מותו של שלמה. הייתה ממלכת ישראל, ממלכת יהודה, וזה לא היה איחוד, והם לא באו, עשרת השבטים לא באו לירושלים כדי להקריב קורבנות בבית המקדש. ירובעם בן נבט בנה להם כביכול פייק מרכזים רוחניים
אחרים וניתק אותם מירושלים, ולא היה איחוד. שרתה שכינה בבית המקדש בירושלים, אבל בבית שני זה לא היה. בבית שני לא הייתה ממלכת יהודה וממלכת ישראל. כל השבים מן הגולה היו ביחד. לא היה פירוד, לא היה חילוק, כולם היו מסביב לבית המקדש. ולכן, מעלת הבית השני לא הייתה השכינה, אלא אחדות ישראל. זה היה הדבר שהוא היה מעלתו של הבית השני. אחדות ישראל. כולם התאחדו מסביב לבית המקדש, מסביב הכהן הגדול והמזבח וכן הלאה, ונאסרו הבמות. היה אחדות בבית הראשון, בבית השני. וזה הדבר מבואר, ועוד יתברר בפרק שלאחר זה. לכך, זאת המסקנה של הדברים, של המהר"ל, לכך, בית המקדש על ידו הם אומה אחת שלמה. על ידו, בגללו, מסביבו הם אומה אחת שלמה. ומפני כך נחרב הבית בשביל שנאת חינם. כי מה זה שנאת חינם? שנאה זה התנכרות, התנגדות, שנאה. אז האנטיתזה של כלל ישראל, האנטיתזה של אחדות ישראל, זה השנאה. ולכן, הואיל וכל ההצדקה לקיומו של הבית השני הייתה המדרגה של אחדות ישראל, ברגע שהאחדות הזאת נסדקה בעקבות אותה שנאת חינם, השנאה הזאת פוררה את האחדות, פרקה את האחדות, וזאת סיבת החורבן. הדברים הם יותר עמוקים, אבל ככה המהר"ל מנסח אותם בשלב הזה. בואו נראה עוד פעם. לכך, בית המקדש על ידו הם אומה אחת שלמה. ומפני כך נחרב הבית בשביל שנאת חינם, שנחלק לבבם, והיו מחולקים, ולא היו ראויים למקדש אשר הוא התאחדות ישראל. חוזר המהר"ל להזכיר לנו, וזה הפירוש הפשוט של הדברים. זה הפירוש הפשוט. אז לפי הפירוש הפשוט אנחנו מבינים למה בית שני נחרב בגלל שנאת חינם, כי כל מעלת הבית השני הייתה אחדות ישראל, שנאת חינם מפוררת את האחדות הזאת, וזאת סיבת החורבן של הבית השני. אבל המהר"ל ממשיך. במקדש שני, החטא לבטל מהם מה שהם עם ישראל. החטא בעצם תוצאתו הייתה ביטול העם. האחדות של העם מתבטלת בעקבות אותה שנאה. אז החטא לבטל מהם השם עם ישראל. וגם זה קרוב אל ביטול האדם עצמו. עכשיו הוא מעריך, הוא מזכיר לפני זה כמה דברים שאני לא הזכרתי אותם כי זה ארוך. רק כי הראשון הוא לבטל את עצם האדם בחטא. הוא אומר, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זה פגיעה במהות האדם עצמו. אבל שנאת חינם זה פגיעה במהות האומה. אם כן, הוא ביטול האדם לגמרי, אבל בבית השני לא היה זה בעצם האדם, רק במה שהם עם. הביטול פה היה ביטול העם. וכאשר יש להם חיבור ביחד, הם עם אחד, אבל כאשר יש ביניהם שנאה, אינם עם אחד. עכשיו צריך להבין, זה דבר שיש לו השלכות היסטוריות. כי הגמרא אומרת שכל מי שלא נבנה הבית בימיו, כאילו חרב בימיו. כלומר, כל הדורות מאז החורבן עד היום, שלא נבנה בית המקדש מחדש, כל עוד זה לא קרה, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו. זאת אומרת, שהסיבה שגרמה את החורבן קיימת גם היום, ומסיבה זו הבית לא נבנה. מסיבה זו הגאולה מתעכבת. מה הייתה סיבת החורבן? שנאה. השנאה הזאת מפרקת את העם. שימו לב למילים המאוד נוקבות האלה שאומר פה המהר"ל. וכאשר יש להם חיבור ביחד, הם עם אחד. אבל כאשר יש ביניהם שנאה, אינם עם אחד. וזה המצב. זה המצב שגרם לחורבן, וזה המצב שכמו שאמרנו, כל עוד הבית לא נבנה, אז כאילו שהוא נחרב עכשיו. זאת אומרת שאותה סיבה קיימת גם היום. אין אחדות, יש התפרקות, יש התפוררות, אין עם אחד. אינם עם אחד. ממשיך המהר"ל עכשיו למקום עוד יותר עמוק. חרב בית המקדש השני על ידי שנאת חינם. כי הנפש, נפש האדם, הפך לו שנאת חינם. כי הנפש היא אחת, הוא הסביר שם הרבה פרטים, לפני זה לא יכולתי להביא את כל הדברים שהוא אומר, הנפש.
בואו נאמר את זה במילים שלנו, באופן מאוד כללי. נפש האדם. יש מושג שנקרא כוחות הנפש. כוחות הנפש של האדם, ויש הרבה מאוד כוחות כאלה. כל התכונות האנושיות מרוכזות בנפש. אז יש הרבה כוחות, והנפש כוללת את כולם. עכשיו תראו מה הוא אומר כאן. כי הנפש היא אחת, והיא המקשרת וכוללת כל הכוחות כולם. כי כוחות הנפש הם הרבה מאוד, וכוח הנפש כולל את כולם. וזהו עצם הנפש, שהיא כוללת את כל חלקי הנפש אשר הם מחולקים. ולפיכך, שנאת חינם, אשר הוא החילוק והפירוד, הוא הפך עצם הנפש. כי כל מהותה של הנפש זה האיחוד של כל הכוחות. שנאת חינם מפוררת את האחדות הזאת, והנפש זה הדבר שמאחד את הכל, הוא אחד, והוא כולל את הכל. ולפיכך אמרו, כי שקולה שנאת חינם כנגד שלושה חטאים. כי שנאת חינם מתמת ומקלקלת את הנפש בכלל, את כלל הנפש. אבל שלושת העבירות הללו שהוא הסביר אותם לפני זה, מתמים רק חלקים שונים. כל אחת חלק אחד, עד שהוא תמה כולו, אבל זה בהדרגה. לעומת זה שנאת חינם עושה את הפגיעה בעצם הנפש, בעצם הנפש. ושנאת חינם מתמת הכל בכלל. כי עצם הנפש כולל ומאחד כל כוחות הנפש, וכאשר יש כאן שנאה הוא פירוד וחילוק, וזהו כנגד עצם הנפש, אשר הוא הקישור של כל הכוחות. טוב, הדברים של המהר"ל הם מאוד עמוקים. אנחנו נראה את החלק האחרון שהוא החלק הכי עמוק, ובזה נסכם את דבריו. שימו לב לקטע הבא. המשך הדברים של המהר"ל בנצח ישראל בפרק ד'. ואף כי יש בזה עוד סוד נסתר ונעלם. באותו מאמר חז"ל שאומר שסיבת החורבן הראשון הייתה עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים, וסיבת החורבן השני הייתה שנאת חינם, אומר המהר"ל יש בזה סוד נסתר ונעלם. נסתר ונעלם, סוד. למה? בית המקדש הראשון חרב על אלו שלושת העבירות, ומקדש שני על ידי שנאת חינם. עכשיו, מכיוון שזה סוד, אני לא יכול לגלות את זה, אומר המהר"ל. כי זה סוד, והוא נסתר, והוא נעלם. זאת אומרת, ראוי להעלים אותו, כי הוא סודי. מה אני בכל זאת, אומר המהר"ל, לעשה? אני ארמוז לכם רמז, לך, הלומד, אני ארמוז לך רמז, ואם תתבונן, דהיינו, תנסה לפענח את הרמז, תוכל להגיע לסוד. אז נראה את זה ברצף. אף כי יש בזה עוד סוד, נסתר ונעלם. למה בית המקדש הראשון חרב על אלו שלוש עבירות, ומקדש שני על ידי שנאת חינם? ואפרש אותו ברמז, כי אני לא יכול יותר מזה, אסור לי, זה סוד. אז אני אפרש אותו ברמז, ותבין אותו. כלומר, אם תתבונן בו, תוכל להגיע לסוד. והנה הרמז, וזה. כי מקדש ראשון היה להם בזכות שלושת האבות הקדושים, אשר מדרגתם בוודאי יותר עליונה מן ישראל. אוקיי, בואו נברר, ננסה להבין פה דבר דבר, כי זה רמז, וחשוב להבין את כל הפרטים של הרמז, ואז מי שיוכל לחבר את זה יוכל להגיע אל הפנימיות. עם ישראל מתחיל מאברהם, יצחק ויעקב. אברהם, יצחק ויעקב הם אבות. אב זה מי שכל התולדות נמצאים בתוכו, פוטנציאלית. אברהם הוא אב, ויצחק הוא אב, ויעקב הוא אב. שלושת האבות. עכשיו, כשלוקחים את שלושת האבות, צריך להבין מה הם. כל אחד מהם גילה בעולם, הביא לידי ביטוי, הוציא מהסתר לגילוי, מידה, הנהגה אחת מהנהגות הבורא. שזה חסד, דין ורחמים, מה שנקרא בקבלה חדר, חסד זה אברהם, דין זה יצחק, רחמים וקדושה, תפארת זה יעקב. עכשיו אם אתה לוקח ומצרף את שלושת האבות יחד, הצירוף של שלושתם ביחד יוצר מדרגה גבוהה מאוד של גילוי אלוקות, גילוי ההנהגה האלוקית בבריאה, וזו מדרגה מאוד מאוד גבוהה. עכשיו, מן האבות יצאו התולדות. התולדות הם ענפים שיוצאים מן השורש. השורש זה האבות. עכשיו, השורש הוא המרכז. הוא כולל בתוכו את הכל. הענפים, גם אם נצרף את כולם ביחד, גם אם נצרף את כל התולדות ביחד,
מעלתם של התולדות פחותה ממדרגתו של היסוד שכולל אותם. ולכן, שלושת האבות ביחד יוצרים מעלה גבוהה מאוד, וכלל התולדות היוצאות מהם הם גם כן במעלה, מכיוון שהם שואבים את המעלה הזאת משלושת האבות, אבל ביחס לשלושת האבות עצמם שהם השורש, כל הענפים וכל התולדות הם במעלה פחותה מהם. זה מושגים עמוקים מאוד, זה מושגים בקבלה, וזה מסביר את המושג שנקרא כלל ישראל, אבל אוקיי, הוא אומר את זה, הוא אומר שזה רמז. אז שוב, בואו נראה עכשיו את הדברים בפנים, נראה אם נוכל להבין את זה קצת יותר ממה שזה נראה לנו בהשקפה ראשונה. ואפרש אותו ברמז ותבין אותו. ותבין אותו, הכוונה היא תשקיע מאמץ להתבונן, ואז אולי תבין. וזה, כי מקדש ראשון היה להם בזכות שלושת האבות. הרי הוא הזכיר את זה קודם לכן, שהמקדש היה בזכות שלושת האבות. אשר מדרגתם בוודאי יותר עליונה מישראל. ובית המקדש השני, שלא היה כל כך במעלה, היה כנגד כנסת ישראל עצמם. זוכרים, הזכרנו את הביטוי הזה קודם לכן. כלל ישראל, כנסת ישראל. עכשיו, כנסת ישראל היא תולדה של האבות. ולכן המדרגה של כלל ישראל היא פחותה יותר. ולכן מקדש שני היה במעלה פחותה יותר מבית ראשון. וכבר אמרו חכמנו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת שבת בדף נ"ה, כי בסוף, כאשר חרב מקדש ראשון, תמה זכות אבות. ושם נמצא השורש של העניין הזה, שכל עוד הייתה זכות אבות, אז היינו זכאים לבית המקדש הראשון. כלומר, בית המקדש הראשון קיים בגלל זכות אבות. מפני חטאינו חרב הבית הראשון, ואז תמה זכות אבות. אין כבר את זה. מה נשאר אחרי שאין את זה? יש את הדבר שנקרא כלל ישראל. עכשיו, תראו מה הוא אומר הלאה. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, היו כנגד, הוא מבאר את זה, אני לא הבאתי את כל הדברים כאן, אמרנו, זה ארוך. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, הייתה בעצם פגיעה בזכות של החסד, הדין והרחמים, שזה אברהם, יצחק ויעקב. והוא מבאר שם בעריכות, למה עבודה זרה זה כנגד זה, וגילוי הריו זה כנגד זה, ועבודה זרה ושפיכות דמים זה כנגד זה, וביחד זה שלושת האבות, וזה גרם לחורבן הבית הראשון. אבל הבית השני היה לא בזכות האבות, כי תמה זכות אבות, אלא כנגד כלל ישראל, שהיו מחוברים ומאוחדים מסביב לבית השני, ככלל, ככלל ישראל. ולכך, היה מקדש שני כנגד ישראל בעצמם. ולפיכך, שנאת חינם מבטלת כוח כנסת ישראל. כנסת ישראל, שנאת חינם זה פירוד, ופירוד הוא האנטיתזה של כינוס. ולפיכך, שנאת חינם מבטלת כוח כנסת ישראל, שלמה היא נקראת כנסת ישראל? על שם חיבור ואחדות ישראל. וזה אומרם, כי מקדש שני חרב על ידי שנאת חינם בלבד. זה כל הרמז שהוא נותן לנו. עכשיו הוא מזהיר אותנו, שימו לב. ואלו הדברים שעכשיו ביארתי לך, נראים קלים, אבל הם דברים עמוקים וגדולים. רמזנו לך פה. אני נתתי את הרמז. אמרתי, עכשיו אם תתבונן פנימה בתוך הרמז הזה, תבין מה זה נקרא כלל ישראל, תבין מה זה נקרא האבות וזכות האבות, אז תוכל להבין פה את הדבר שהוא סוד נסתר ונעלם. ואם הכל, ואם כי הכל שורש אחד להם ובחיבור דרך החיים נתבהר יותר, דרך החיים זה הביאור של המהר"ל על מסכת אבות, ושם הוא מבאר קצת יותר את העניין הזה של האבות וזכות האבות. אני רק, אם נסכם את הדבר נאמר כך, שנאת חינם זה לא דבר של מה בכך. קודם כל זה שנאה, שהיא פירוד, והיא חינם. כי למה היא חינם? כי היא באה מקנאה. מה זה קנאה? קנאה זה דבר לא אמיתי. לא אמיתי. ישנה משנה במסכת אבות. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מה זה קנאה? המכנה המשותף של שלושת הדברים האלה, קנאה, תאווה וכבוד, זה ששלושתם הם שקר. בואו נסביר אותם ככה במהירות. שוב, בשיעורים אחרים הדברים האלה בוערו בהרחבה רבה מאוד. מה זה קנאה? שימו לב היטב להגדרה הבאה. קנאה. למה אדם מקנה באדם אחר?
אז קנאה זה ככה. יש לי מספיק. יש לי מספיק. אבל למה שלך יהיה יותר? הארגומנט הזה, או הטענה הזאת, או הדבר הזה, הוא שקר גמור, ואני אסביר עוד מעט למה הוא שקר, והוא יוצר את כל הצרות כולם, את כל הרעות החולות. כי הקנאה מביאה לשנאה, שנאה מביאה לאלימות ואפילו לרצח. בגלל זה קין רצח את הבל. בגלל קנאה. עכשיו, מה המשמעות של זה? מה זאת אומרת? תשמעו היטב, שוב את ההגדרה. קנאה זה, יש לי מספיק, אבל למה שלך יהיה יותר? יש לי מספיק, זאת אומרת כך. יש לי את כל מה שאני צריך. לא חסר לי שום דבר. אם לא הייתי פוגש אותך, אז הייתי המאושר באדם. לרוע מזלי, נתקלתי בך, ואני רואה שיש לך משהו שאין לי. עכשיו, אם לא היית פה, אני הייתי שמח לגמרי במה שיש לי. רק מכיוון שאתה פה ויש לך יותר, אני מרגיש שחסר לי. עכשיו, הקנאי בטוח שחסר לו, וזה השקר. כי למעשה לא חסר לו. הוא רק מקנא במשהו אחר. יש לך את מה שיש לך, תהיה שמח בחלקך. ברגע שאתה רוצה משהו שאתה לא צריך, ואתה משכנע את עצמך שאתה כן צריך, אתה נכנס פה לצרה צרורה, והדבר הזה יוציא אותך מן העולם. מה זאת אומרת יוציא אותך מן העולם? אם הוא יפעיל אותך, הכוח הנגטיבי הזה שנקרא קנאה, אתה תפסיד את מה שיש לך. ובסופו של דבר זה יחסל אותך ויוציא אותך מן העולם. זה הקנאה. התאווה, הכבוד, זה אותו דבר. התאווה זה הרצון לקחת יותר ממה שצריך. הכבוד זה כאילו לייחס לעצמך יותר מכובדות ומרכזיות מהמקום הבאמת אמיתי שבו אתה צריך להיות. המכנה המשותף זה בעצם דרקון אחד עם שלושה ראשים, והוא בעצם הנחש הקדמוני. הנחש הקדמוני זה הסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא זה הרוכב של הנחש הקדמוני, כמו שכתוב בפרקי דרבי אליעזר. ובעצם כל הרעיון היה, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם וחווה, בראתי אתכם, צריכים לאכול, הנה האוכל, מכל עץ הגן אכול תאכל. מהעץ הזה, אל תאכלו. בא הנחש, והרוכב שלו, שזה הסיטרא אחרא, ואמר להם, דווקא מזה אתם רוצים לאכול. והוא מפתה אותם לרצות את מה שהם לא צריכים. וכך הוא הוציא אותם מן העולם, הוא הביא מוות לעולם, הוא הביא מיטה לעולם. קנאה זה שקר. ולכן שנאה שבנויה על קנאה היא שנאת חינם. שנאת חינם הכוונה היא שנאה ללא הצדקה. אין לה הצדקה אמיתית. זה כאילו צורך פיקטיבי, שקרי. זה שנאה לא נכונה. זה כמו אותה שנאה שכביכול בפרשה שלנו הם מייחסים בשקר לקדוש ברוך הוא. משנאת השם אותנו הוציא אותנו ממצרים. והוא היה אוהב אתכם, אבל אתם שונאים אותו. כלומר, הייתה פה שנאת חינם בלבכם שלכם, שגרמה את התוצאות של חטא המרגלים, שזה הגלות הראשונה, שבעקבותיה באה הגלות של חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני. בואו נראה פה עוד דבר אחד מאוד עמוק, ובזה נסיים. הזוהר. ישנו זוהר, בדף כ"ט עמוד א' בזוהר חדש, והזוהר נצטט מתוכו רק כמה שורות, בואו נראה. וכאן גרם חובה, זה שנאת חינם, כאשר פעל אותו חטא של שנאת חינם, שגרמה לחורבן הבית השני, אז הזוהר מסביר מה קרה. שימו לב מה קרה. אותה שנאת חינם גרמה את החורבן ואת הגלות. אומר הזוהר שבזמן שהתבססה אותה שנאת חינם בתקופת ימי הבית השני, התערי שנאת חינם דבקדמיתה. התעוררה שנאת חינם קודמת. וזה דבר שוב, זה זוהר, זה קבלה, זה דברים מאוד עמוקים. שנאת חינם זה דבר רע. זה דבר רע, זה דבר פיקטיבי, שקרי, אבל הוא גורם מוות. עכשיו הוא אומר, אותה שנאת חינם שגרמה את החורבן, את הגלות, את הפיזור ואת כל הצרות של עם ישראל לאורך כל הדורות, עד ביאת משיח, אותה שנאת חינם בעצם הייתה קומה שבנויה על קומה קודמת של שנאת חינם ראשונית יותר. למה הוא מתכוון? תראו למה הוא מתכוון. וכאשר גרמה, פעל אותו חטא של שנאת חינם,
התעורר, התארי, התעוררה שנאת החינם דבקדמיתא, הקודמת. למה הכוונה? הדאו דכתיב, וישנאו אותו להאו זכאה. וכאן הוא שולח אותנו אל הקומה הקודמת של שנאת חינם, שהייתה בעם ישראל. איפה זה היה? פרשת וישב, השבטים, האבות של עם ישראל, השבטים, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, שונאים את יוסף הצדיק. וכתוב שם, וישנאו אותו. בואו נראה את הקטע בתורה, כדי שנבין למה הזוהר מתכוון. פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, וישראל אהב את יוסף מכל אחד, מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו. ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו, כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו. ולא יכלו דברו לשלום. והנה אנחנו רואים שבתוך 12 השבטים, שהם בעצם הבסיס של עם ישראל, יש שנאה. למי השנאה? ליוסף. ויוסף הוא צדיק. והשנאה שלהם אליו היא לא מוצדקת. למרות שלכאורה הם יכולים להגיד, זה כן מוצדק. מה פתאום אבא שלנו אוהב אותו יותר מכולם? מה זאת אומרת שהוא מביא את דיבתנו רעה אל אבינו? אבל אנחנו יודעים שיוסף הוא יוסף הצדיק. והם שונאים אותו. והשנאה הזאת הולכת ומתגברת. היא מתחילה מ- ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו וישנאו אותו. ולא יכלו דברו לשלום. שלום זה שלמות. הנה כאן נסדקת השלמות בקרב השבטים. הלאה. ויחלום יוסף חלום, ואז הוא חולם את החלומות והשנאה מתגברת. ויחלום יוסף חלום ויגד לאחיו ויוסיפו עוד שנאו אותו. ויאמר אליהם שמעון החלום אשר חלמתי, הנה אנחנו מעלמים אלומים בתוך השדה, והנה כמה אלומתי וגם ניצב החלום האלומות, ואתם משתחווים לאלומתי. ואז האחים שלו אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו, עם משול תמשול בנו, ויוסיפו עוד שנאו אותו על חלומותיו ועל דבריו. והנה אנחנו מוצאים, אומר הזוהר, שנאה קודמת, שהשנאה הזאת בנויה על גבה, היא מעוררת את השנאה ההיא. ומהי השנאה ההיא? שנאת האחים ליוסף. עכשיו, לאן הובילה השנאה הזאת? למצב שהם רצו לרצוח אותו. נכון? כשהוא מתקרב אליהם אומרים, ועתה לכו ונהרגהו. ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלתו. אז הזוהר קושר עכשיו את שנאת החינם שהביאה לחורבן הבית השני, לשנאת האחים את יוסף. השנאה הזאת לא נגמרת שם. היא ממשיכה. בואו נחזור לזוהר ותראו שהוא ממשיך עכשיו לחפור עוד יותר עמוק על מה הייתה הקומה של שנאת האחים ליוסף בנויה, על קומה קודמת לה. נחזור לזוהר. הנה הזוהר. אני קורא את הכל ברצף. וכד גרם חובה דשנאת חינם. התארי שנאת חינם דבקדמיתא. הדאו דכתיב וישנאו אותו. האחים ליוסף. להר הוא זכה, לאותו צדיק. וכדן, אז מה היה העונש על זה? וכדן יהיב לאוקוד שבריחו, ולכן הקדוש ברוך הוא מסר אותם, את מי? את אנשי בית שני בחורבן. למי הוא מסר אותם? בידי מי הוא מסר אותם? ביד מן דסנילון שנאת חינם. הוא מסר אותם ביד מי ששונא אותם שנאת חינם. מי זה? רומא, אדום, עשיו, ויסתום עשיו את יעקב, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. עכשיו הוא יורד קומה נוספת. מי האחים ששונאים את יוסף? הוא יורד דור אחד אחורה, ליעקב, אביהם של האחים, ולעשיו. עשיו שונא אותו. שוב, למה? לכאורה, בגלל שהוא לקח לו את הברכות. אבל מי שלמד את כל הסוגיה הזאת של הברכות, ולמה הם היו באופן מוצדק מגיעים ליעקב, מבין שהשנאה הזאת היא שנאת חינם, אבל עשיו כתוב שוב שהוא רצה להרוג אותו. ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. שנאת חינם. אותו שונא הוא זה שלימים יחריב את הבית השני בגלל שנאת חינם. זה מה שהזוהר אומר. הדאו דכתיב באדום, יען היות לך איבת עולם ותגר את בני ישראל על ידי חרב. זה ציטוט מפסוק. הפסוק הזה נמצא ביחזקאל, יחזקאל למד ה'. וידבר השם אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל הר סעיר,
וישר עשיו בהר שעיר, והנבא עליו, ואמרת לו, כה אמר השם אלוקים, הנני אליך הר שעיר, ונתתי ידי עליך, ונתתיך שממה ומשמה, עריך חורבה אשים, ואתה שממה תהיה, וידעת כי אני השם יען, היות לך איבת עולם. איבת עולם. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אבי, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי. איבת עולם. ותגר את בני ישראל על ידי חרב, בעת אדם, בעת אבון קץ. ואומר הזוהר, מכיוון שהייתה פה שנאת חינם, שעוררה את אותה שנאת חינם שהייתה בין האחים לבין יוסף, שהייתה קשורה לאותה שנאה ששנא עשיו את יעקב, לכן כשהם חטאו בשנאת חינם, הם נמסרו בידי אדום, בידי רומי. אבל זה לא נגמר כאן. שימו לב למילים פה ביחזקאל, שאותה מצטט הזוהר, יען היות לך איבת עולם. ועכשיו בואו נקשור את זה עוד יותר פנימה, עוד יותר עמוק. המילה איבה, איבה, איבה זה שנאה מאוד קשה, מאוד חזקה. המילה הזאת מופיעה בפעם הראשונה בתורה, איפה? אצל הנחש הקדמוני. הנחש שדיבר לשון הרע, כמו שבני ישראל אמרו, בשנאת השם אותנו, שזה היה שקר, זה הכל אותו חינם. מה אמר הנחש הקדמוני? אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא אסר עליכם לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים. והוא לא רוצה מתחרים שתהיו כמוהו, ולכן הוא אסר עליכם לאכול מן העץ. ותרא האישה כי טובה עץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, והיא אוכלת ונותנת לבעלה, והם אוכלים ועוברים על הציווי. וכתוצאה מזה הם מביאים את המוות לעולם. המוות זה ההיעדר שבא בעקבות ההתנתקות ממקור החיים. אם הם היו ממליכים את הקדוש ברוך הוא ומסרבים לשמוע על הנחש, אז הם היו מחוברים לחיים. הם שמעו לנחש והביאו על עצמם את המוות. שימו לב, אני עכשיו חוזר שמה לחשבון שעשה הקדוש ברוך הוא עם הנחש בעקבות חטא אדם הראשון. כך כתוב בספר בראשית. ויאמר השם אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת. ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה. על גחונך תלך. ואפר תאכל כל ימי חייך, ואיבה אשית בינך לבין האישה, ובין זרעך ובין זרעה. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. כאן מופיעה הפעם הראשונה המילה איבה. איבה באה בעקבות החטא, בעקבות הנחש, הנחש, האיבה. איבה זה שנאה, זה שנאת חינם. זה שנאת חינם כי היא בנויה על שקר, הכל בנוי על שקר, זה לכן זה חינם. והזוהר אומר שכל הדברים האלה קשורים, וזאת הסיבה לחורבן הנורא. שנאת חינם, אני רק, איך רק אסיים, אני לא יודע כבר, אנחנו הרבה מעבר לזמן, אבל יש עוד שני דברים ואני לא יודע על מה מהם לוותר. אוקיי, ננסה להגיד את זה ממש ככה בקצרה. צריך לדעת שיש שנאת חינם ויש שנאה שהיא איננה שנאה של חינם. התורה מצווה אותנו, לא תשנא את אחיך בלבביך, ואהבת לרעך כמוך. אסור לשנוא יהודי, למה אסור לשנוא יהודי? כי הוא אחיך. ואהבת לרעך, מה זה רעך? שהוא אחיך במצוות. מהו הדבר שמאחד את עם ישראל? הקדוש ברוך הוא, והיינו כל העם יחדיו היום, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, בית המקדש, שהוא מקום הקדושה, זה הדבר שמאחד את כלל ישראל. לכן, גם אם יהודי פגע בך, התנהג מעד, נהג לא נכון, אל תשנא אותו בלב. תלך, תאמר לו, תפייס אותו, תישרו את ההדורים. לכבוש את השנאה בלב, זה דבר לא ראוי כשזה נמצא, כשזה בקרב יהודים. אסור לשנוא יהודי. אבל, אני אצטרך פה לדלג על הרבה דברים, מה לעשות? שימו לב לדבר הבא, שנאת חינם. שנאת חינם זה שנאה ללא יסוד, אמיתי, ללא בסיס, ללא סיבה מוצדקת. האם יש שנאה מוצדקת? אז כבר הזכרתי קודם לכן שכן, בואו רגע נפרט את זה קצת עכשיו ובזה נסיים. שנאה מוצדקת. מתי שנאה היא מוצדקת? סלידה מן הרע ומן הרוע
אם אתה שונא את השקר, אם אתה שונא את הרע, זאת שנאה נכונה. השנאה היא המוטיבציה להילחם ברע ולהחריטו. צריך לשנוא את הרע. כלל מאוד פשוט. מי שאוהב את הטוב, חייב לשנוא את הרע. מי שאוהב את האמת, חייב לשנוא את השקר. אם אתה אוהב את האמת וגם אוהב את השקר, אז אתה לא אוהב את האמת. כי אתה לא מבין שאמת ושקר זה שני דברים סותרים מהותית. ולכן, ככל שאתה אוהב את האמת, אתה שונא את השקר. ולכן יש שנאה מוצדקת, שנאת השקר. עכשיו, עם ישראל בדרך כלל, כל עוד הוא ישראל, ישראל זה מי שאוהב את האמת, שהיא התורה האמת האלוקים. דוד המלך אמר את הפסוק, שני פסוקים מצטט לכם מתהילים. תהילים צדק זין, פסוק י'. אוהבי השם, שנאו רע. אם אתם אוהבים את השם, אז אתם חייבים לשנוא את הרע. זאת לא שנאת חינם, זו שנאה בצדק. צריך לשנוא את הרע כי הרע זה שקר. זה כאן בתהילים צדיק זין. בתהילים קופלמתת, אומר דוד המלך, הלא משנאיך השם אסנא, ובמתקוממיך את קוטט, תכלית שנאה שנאתים, לאויבים היו לי. אני שונא את שונאי השם. מי ששונא את האמת, אני שונא אותו. תכלית שנאה, שנאה ברמה הכי גבוהה שלה. ולכן כשמדברים על שנאת חינם, יש שנאת חינם ויש שנאת בצדק, לא בחינם. כשאתה שונא את השקר, עכשיו בדרך כלל בעולם, עם ישראל בחר באמת, ואומות העולם בחרו לא לקבל את האמת, לא לקבל את התורה. בחרו באידיאולוגיות אלטרנטיביות, שהן כמובן שקר, כי אמת יש רק אחת. ולכן אומרת לנו התורה, אסור לשנוא אדם מישראל, כי כל עוד הוא ישראל, כל עוד הוא ישראל, אסור לשנוא אותו. ישראל, הכוונה היא שהוא מחובר לאמת. מה קורה אם הוא רשע? יהודי שכופר באמת, שונא את האמת, עושה הכל נגד האמת. האם יש מצווה לאהוב אותו? אומרת הגמרא שלא. והרמב"ם מביא את זה להלכה. אוקיי, הרמב"ם מביא את זה להלכה, זה למעשה גמרא. בואו אראה לכם רגע, הרמב"ם בהלכות רוצח ושמירת הנפש. עוד רגע אחד. הנה. השונא שנאמר בתורה הוא מישראל, לא מאומות העולם. כתוב כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. מה זה שונאך? איפה יש לך שונא? האם מדובר על גוי, על יהודי? אומר הרמב״ם, לא, מדובר על יהודי. השונא שנאמר בתורה הוא מישראל, לא מאומות העולם. שואל הרמב״ם, ואך יהיה לישראל שונא מישראל, והכתוב אומר לא תשנא את אחיך בלבביך. אז איך יכול להיות שיהודי יהיה לו שונא? הוא שונא יהודי? אמרו חכמים כגון שראהו לבדו שעבר עבירה ויתרה בו ולא חזר בו. הרי זה מצווה לשונאו עד שיעשה תשובה ויחזור מרשעו. כלומר, יהודי שהוא לא סתם בגלל בטלנות, עצלנות, הוא יודע שזה לא נכון, אבל אין לו כוח להתגבר על היצר, זה לא נקרא רשע. רשע זה אחד שיודע ועושה בכוונה נגד. הוא מוציא את עצמו מכלל ישראל. ועליו לא חל הכלל שלא תשנא את אחיך, כי הוא לא אחיך. הוא לא אחיך מבחינה זו שהוא לא, הוא לא איתך באותו מקום. הוא לא רעך. על זה לא חל העניין. מצווה לשונאו. כמובן, אם הוא רשע ממש, רשע גמור, שעושה בכוונה נגד. הרמב״ם אומר את הדבר הזה בפירוש המשנה על העניין של 13 יסודות, 13 עיקרי היהדות. אומר שם 13 עיקרי היהדות, והוא אומר ככה, כל יהודי שמקבל 13 העיקרים של היהדות, הוא נקרא ישראל. גם אם הוא עובר עבירות ועושה פשעים, הוא נקרא פושע ישראל, אבל הוא עדיין לא איבד את השם ישראל.
והנה ציטוט מדבריו של הרמב״ם, וכשנתקלקל לאדם יסוד אחד משלוש עשרה היסודות האלה, משלוש עשרה העיקרים, וכשנתקלקל לאדם יסוד מאלה היסודות, הרי יצא מן הכלל, מכלל ישראל, וכפר בעיקר, ונקרא צדוקי ואפיקורוס, וקוצץ בנטיעות, ומצווה לשונאו, ועליו נאמר, הלא משנאיך השם אסלה. גם אם הוא יהודי. אבל אם הוא כופר באחד משלוש עשרה העיקרים, לא כי... מתוך אידיאולוגיה, לא כי לא בא לו, פשוט לא למד את זה, זה לא מעניין אותו. אלא הוא יודע מה זה, והוא אומר, לא, זה שקר, זה לא נכון. אחד משלוש עשרה העיקרים, הוציא את עצמו מכלל ישראל, מצווה לשונאו. זה לא נקרא שנאת חינם. זה שנאה מוצדקת. כי כאמור, השנאה היא שנאה של הרוע. אוהבי השם, שנאו רע. אי אפשר לאהוב את הרע ואת הטוב. אם אתה אוהב גם את הטוב וגם את הרע, אתה לא אוהב את הטוב. כי טוב ורע, אמת ושקר, זה תרתי דסתרי. שני דברים סותרים זה את זה. טוב, אם נסכם. בית שני חרב, והוא עדיין חרב ונחרב והולך ונחרב, כי כל דור שלא נבנה בית בימיו, כאילו חרב בימיו. כלומר, אם היה בית המקדש היום, הוא היה נחרב. בגלל מה? בגלל שנאת חינם. חינם, בגלל שנאת חינם. הואיל והבית עוד לא נבנה, סימן שאנחנו נגועים בשנאת חינם. נגועים בשנאת חינם זאת אומרת שזאת העבודה המוטלת עלינו. העבודה המוטלת עלינו זה לחדד את ההבנה של מה זה נקרא ישראל, ולמה כל מישהו ישראל, דיין הוא נמצא בתוך השלוש עשרה עיקרי אמונה, הוא מחובר אלינו גם אם הוא עושה דברים לא ראויים, הוא עדיין ישראל. ואנחנו חייבים לאהוב אותו, אנחנו לא חייבים לאהוב את המעשים שלו, אבל אנחנו חייבים לאהוב אותו. כי הוא נכשל, אבל הוא, כל עוד הוא ברמה העקרונית, האידיאולוגית, מקבל את 13 העיקרים, הוא בכלל ישראל. והוא יכול לעשות תשובה, הוא יעשה תשובה. אם הוא מקבל ברמה העקרונית את 13 העיקרים. ברגע שהוא כופר ולו באחד מהם, הוא הוציא את עצמו מכלל ישראל. ולא חל עליו העניין הזה. עדיין יש לנו הרבה מקום לעבודה ולתיקון של הקשר והחיבור בינינו לבין כלל ישראל, שהם בכלל ישראל. ואנחנו צריכים לסלק מליבותינו כל שנאת חינם ולאהוב אהבת אמת את כלל ישראל. זה הדבר שהוא בעצם חובת היום, הוא חובת העבודה בתקופה הזאת, בימים האלה, בתקופה האחרונה בכלל, לחבר את כל היהודים שעדיין רוצים להיות יהודים. מי שלא רוצה, אז הוא בחר לא להיות. אבל מי שעדיין מקבל את התפיסה של היהדות, את 13 עיקרי האמונה, אנחנו מחויבים לקרב אותו ולחבק אותו ולאהוב אותו ולקרב אותו בדרכי נועם אל עשייה המעשית של אותם 13 עיקרים שהוא כאמור בעיקרון מקבל אותם, רק בפועל הוא לא עושה אותם בגלל סיבות שונות ואנחנו צריכים לקרב אותו ולחבר אותו. תזכרו את המהר"ל, החורבן הוא כתוצאה מהתפרקות המושג שנקרא כלל ישראל, התפרקות עם ישראל. עם ישראל זה הדברים שמתאחדים מסביב למה שנקרא ישראל, שזה 13 עיקרים. אלה הדברים, זה השיעור שלנו להיום, הוא קצת התארך, אבל מכיוון שזה גם על פרשת השבוע וגם על תשעה באב, אז זה קצת היה יותר ארוך, אבל חשוב מאוד, יסודי מאוד, למדנו את המהר"ל, והוא רמז רמז, אם נתבונן ברמז הזה פנימה יותר, נגלה כנראה דברים הרבה יותר עמוקים ופנימיים. זהו, זה השיעור שלנו להיום, תודה לכם על ההקשבה.